טוב, אז במידה רבה אני חושב שאפשר להגיד ששלושת השיעורים הראשונים שהיו כאן עד עכשיו בענייני פסח עסקו בהיבטים שונים שקשורים מסביב למצוות הבדיקה ולמצוות השביתו. דיברנו על סוגיית הפתיחה של מסכת פסחים שעוסקת בבדיקת חמץ, השיעור של הרב אברהם עסק מסביב, או בעיקר הנקודת כניסה העיקרית הייתה מסביב לבדיקת חמץ, וגם השיעור שהיה שבוע שעבר מסביב לגדרים של הבדיקה ושל מצוות השביתו. והשיעור הזה, ואני חושב שזה נכון יהיה גם לשני השיעורים הבאים, יתמקד יותר במה שאולי במובן מסוים צריך היה להתחיל איתו, שזה לא הגדרים של הבדיקה או הדרך להתגבר על האיסור, אלא הגדרים של האיסור שלעצמו, ובעיקר הגדרים של איסור בל ייראה ובל יימצא, או אולי צריך לומר איסורי בל ייראה ובל יימצא. עכשיו אני יודע שזה לא טריוויאלי להתחיל דף מקורות שעוסק ביסודות האיסור של בל ייראה ובל יימצא, בשני טקסטים שאחד מהם מתוך החקיקה הישראלית החדשה, ואחד מהם מתוך בג"ץ שניתן, כמו שאתם רואים פה בתאריך, ממש לפני פחות מחודש, בתחילת החודש הנוכחי. אז הבג"ץ הקודם שניתן להפיל ממשלה בישראל, אם אתם זוכרים, פחות או יותר, הבג"ץ לגבי חמץ בבתי חולים, מי שזוכר, אבל פה הבג"ץ דווקא המסקנה שלו הייתה אחרת, גם כן הוגשה עתירה דומה, לא למנוע מחיילים להביא איתם חמץ לבסיסים, וההכרעה של בג"ץ הייתה לדחות את העתירה ולקבל את עמדת הרבנות הצבאית, שלא לאפשר הכנסת חמץ לבסיסים. עכשיו הסיבה שהבאתי את הטקסט הזה, ועוד רגע אני אבקש שמישהו לקרוא אותו, זה כי מתוך המסע לתוך הגדרים של האיסור שאני אכנס אליו עוד רגע, אני רוצה מצד אחד, באופן אולי מפתיע, אבל ברמה ההלכתית הפשוטה לבקר את ההכרעה של בג"ץ, ולבקר גם את העמדה של הרבנות הצבאית. אני חושב שאפילו יש מובן שכמו שנראה, כמו שאני מנסה לטעון, שהיא גורמת אפילו לבעיה הלכתית שנוצרת כתוצאה מהעמדה הזאת. אני משאיר את זה כאמירה באוויר שידרש אליה יותר לעומק, אבל דווקא מתוך ראייה רחבה יותר, שחוזרת לפשטי המקראות, וחוזרת לפשטי עקרוניות יותר, שעומדות בבסיס איסור בל ייראה ובל יימצא, יכול מאוד להיות שיש דווקא בסיס חזק גם לפסיקה הזאת, וגם להבחנה שבין הדיון בבסיסי צה"ל, לבין הדיון בבתי חולים, שזה שני דברים שלכאורה מאוד דומים, אבל בעצם נראה שגם בהיבטים העמוקים, העקרוניים של האיסור, יכול להיות שיש ביניהם הבדל מהותי. אז מי מוכן לקרוא את חוק החמץ לא נקרא, אתם יכולים לראות אותו, זה מאוד קצר, אבל שגם בו לכאורה, מה? מה? התחלת לקרוא, אז עוד שנייה, אתה תתחיל, אני אומר, לגבי חוק החמץ, שמוכר לכם בטח, גם הוא מגדיר משהו שלכאורה, אפשר לקרוא לו קראי, זאת אומרת, הוא הולך חזרה לפשט המקרא לכאורה, שלא ייראה לך חמץ, והוא בעצם אוסר על הראות של חמץ למרחב הציבורי, אז גם זה על פניו דבר שמנותק לגמרי מהגדרים ההלכתיים של האיסור, אבל אולי בהמשך נראה שיש... מה? יש לזה סיפור מעניין, ב-2007 יש שופטת דתייה, שכרגע ברח לי השם שלה, שהוגשו 4 עתירות, היא דנה בפסק אחד, ב4 עתירות במקומות בתי אוכל שהציגו חמץ לראווה לכאורה, והיא דחתה את העתירות מתוך התפלפלות בלשון החוק, מה הכוונה פומבי, והיא טענה שפומבי זה בעצם רק אם אתה שם דוכן בחוץ, ולא אם אתה מציג חמץ בחלון ראווה, כי אם זה בחלון ראווה, זה עדיין ברשות היחיד שלך. אז אמנם רואים את זה, אבל זה לא פומבי, כי זה בתוך החנות. פומבי זה רק אם אתה שם דוכן ברשות הרבים, והופך את זה בסדר, בואו נקרא את הבג"ץ, כן? חומרת בל ייראה ובל יימצא, להיבטים הלכתיים נוספים הנוגעים לחומרה זו, מסבירים את העמדה המשיבים, מדוע האיסור הגורף על הכנסת חמץ לבסיסים נדרש בשם שמירת פקודן התקין של החילוק לצה"ל ועד החידוד לחיילים המשרתים בהם. נטען כי זיקתו של החייל לחדר מגוריו הצבאי דומה מבחינה הלכתית לזיקתו של אדם לביתו, ועל כן הכנסת חמץ על ידי חבריו לחדר אבל לפגוע במצוותיהם לשמור על מצוות אחד. עוד נטען כי קיימות הלכות נוספות הנובעות מחומרה זו, ובראשן האיסור על שהייה לרחיצת חמץ במהלך החג, וחובת מפקד לבצע בדיקת חמץ בכלל השטח מצוי תחת פיקודו, העלולות להקשות על תפקוד יחידתי תקין.
וראה יחסי השותפות והערבות השתרזו בין החיילים המעוניינים בשמירת מצוות אחד, לבין אלה שאינם מעוניינים בכך. טוב, לפני שאתה ממשיך לקרוא, אולי, האמת שנראה לי שנסתפק בזה, אתם מזמונים להשלים את הפסקה הנוספת. השאלה שאני רוצה להציב, ולא לעסוק בה עכשיו, אלא לחזור אליה בסוף הדברים, האם הקביעה ההלכתית הזאת נכונה? כלומר, האם הקביעה שיש איסור על שהייה במחיצת חמץ במהלך החג? לא בדיוק כתוב כאן, אני אסכם פה. קיימות הלכות נוספות הנובעות מחומרה זו, ובראשן האיסור על שהייה במחיצת חמץ במהלך החג. כלומר, מה שכתוב כאן לכאורה זה הגדרה מאוד רחבה, אבל גם אם נגיד שזה לא מתכוונים להגדרה הרחבה הזאת, אלא הם מתכוונים שאם אתה חלק מחדר, שזה מקום המגורים שלך, יש לך חדר שאתה ישן שם עם עוד חיילים, וזה מקום המגורים שלך, במובן מסוים זהו ביתך, ויש חיילים שבתיקם וצורכים חמץ ומחזיקים חמץ, האם אתה עובר על איסור בדבר הזה? לכאורה זאת העמדה שנאמרת כאן. אולי... זה משהו לכאורה ממש, שממש לא. לכאורה ממש לא, אוקיי. אם אני בחדר הצבאי עם דרוזי, אבל הדרוזי יש לו ארון מלא בחמץ, מה הקשר ההלכה? נכון. זאת הצבא בסדר. אוקיי. גם, בואו, אני כן אקרא משפט אחד מהפסקה הנוספת, הם מספרים פה שאחרי הדיון, הצבא הקים איזושהי ועדה שבחנה חלופות, והיא בדקה אפשרות, כן, במסגרת בחינה זו נבדקו שתי חלופות להסדר הקיים, הראשונה, ביטול האיסור על הכנסת חמץ לרשות הפרט של החייל, תוך שמירה על האיסור לצרוך חמץ במרחבים המשותפים. כן? כלומר, זה גם גדר השאלה מה המשמעות שלו, של לאפשר חמץ במרחב הפרטי, אבל לא במרחב המשותף, והשנייה, הקמת מתחמים יהודיים, זאת אומרת, אופציה יותר לחומרה, של הקמת מתחמים יהודיים לאחסון וצריכה של חמץ על ידי חיילים המעוניינים בכך. כלומר, שחמץ יהיה רק מתחמים מסוימים שבהם יהיה, תתאפשר, כן. בסופה של בחינה זו הגיע הצוות למסקנה, כי אין לשנות מן המצב הקיים. נמצא כי שתי החלופות לא יאפשרו לרבנות הצבאית לקבוע כי המזון המוגש בצה"ל הוא כשר לפסח, זאת בשל החשש לזליקת חמץ, וגם נמצא כי שתי החלופות, כל אחת בדרכה עלולות לפגוע בלכידות היחידתית ובשגרת החיים המשותפת של החיילים, בשל הימנעות חיילים המקפידים על הלכות החג מאכילה או שהייה משותפת בחדרי המגורים עם חבריהם הצורכים חמץ. שאלה, מה... אוקיי, אז אני שם את זה ברקע, לא רוצה להתעכב על זה כרגע, בואו נלך עכשיו לאופן היותר שגרתי שבו ראוי להתחיל שיעור בנושא הזה. אז באמת היסודות של הסוגיה נמצאים כבר בפסוקים, ובעיקר במתח שיש בין שני הופעות של האיסור בפסוקים, ולאחר מכן בא לידי ביטוי במתח שיש בין שני מדרשי ההלכה העיקריים, מחילתא דרבי מצד אחד ומחילתא דרשב"י מצד שני. מה שנעשה בשלב הראשון זה לראות את המתח שבפסוקים, לראות איך הוא משתקף בפערים במדרשי ההלכה בין המחילתא דרבי ישמעאל לבין המחילתא דרשב"י שהתגלגלה לבבלי, כלומר הברייתא שבסופו של דבר ההלכה הולכת איתה, זה הברייתא של המחילתא דרשב"י שמופיעה בבבלי ולאחר מכן מתגלגלת בתוך פסיקת ההלכה, נראה את המתח הזה ולאחר מכן נתעמק יותר בתוך איזשהו גדר מורכב שנמצא בתוך המחילתא דרשב"י והבבלי, וננסה להבין את פשרו לפי השיטות השונות. בכל אופן, באמת הבסיס של הסוגיה, העובדה שיש איסור חמץ מופיע בתורה בשני פרקים, פרק אחד הוא לפני היציאה ממצרים, פרק י"ב, כחלק מפרשת החודש הזה לכם, שם נאמר 7 ימים שאור לא יימצא בבתיכם, כי כל אוכל מחמצת ונכרתה נפש חיים לעדת ישראל, בגר ובאזרח הארץ, כל מחמצת תאכלו ובכל מושבותיכם תאכלו מצות. לאחר היציאה ממצרים, כשמשה, וזה קשור לשיעור אחר, אם אתם זוכרים שהעברתי בעניין הזה של היחס בין ההתגלות האלוהית למשה, לבין מה שמשה אומר לעם, הפסוקים שקראתי עכשיו, אלו הפסוקים שהקדוש ברוך הוא אומר למשה. מה? בעזרת השם. אפילו התחיל להיחתר, בחודש האחרון. בכל אופן, זה הדברים שהקדוש ברוך הוא אומר למשה. כשמשה מדבר עם העם, הוא אומר להם, רק אחרי יציאת מצרים, משה מעביר לעם ישראל בעצם את הציווי על המצות, כלומר, הציווי על המצות, על איסור חמץ וציווי אכילת מצה, נאמר למשה לפני יציאה ממצרים, אבל הגיע לעם, מסיבות שאפשר לחשוב עליהם, אבל הגיע לעם רק אחרי יציאת מצרים, וזה מתחיל, אני מתחיל מפסוק ה' והיה כי הביאך אל ארץ הכנעני, והחיתי והאמורי והחיבי והיבוסי וכולי, ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה, 7 ימים תאכל מצות, וביום השביעי חג לאדוני, מצות יאכל את 7 הימים, ולא ייראה לך חמץ, ולא ייראה לך שאור בכל גבוליך.
עכשיו, אם אנחנו באים לשאול מה היחס בין שני הציוויים, או בין שני ההגדרות של האיסור, אז איפה אפשר למצוא פערים? כלומר, איזה דברים הם נבדלים בין שני הגדרות האיסור? בואו, יש, אני חושב, 4 דברים. זכור, חייב הזה ולא ימצא בבתיכם. רגע, אני מתמקד ב7 ימים שאור לא יימצא בבתיכם, לבין מצות יאכל את 7 ימים, ולא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור בכל גבולך. אז לכאורה שניהם לא תעשה. כלומר, דווקא העניין של לא תעשה נמצא גם פה וגם פה. מה התכוונת כשאמרת תעשה? לא, זכור את היום הזה. לא, אז אני לא מתכוון, לא רוצה להתרחב, יש פה הרבה דברים שלא לדבר, לא רוצה להתרחב יותר מדי לכל הפרשה, אמנם קראתי יותר, אבל אני מתכוון היחס בין פסוק י"ט לפסוק ז' בפרק י"ג. אז מה ההבדלים? פה זה לא ימצא, פה זה לא יראה. לא, בהחלט, זה נכון. יש הבדל אחד, זה היחס בין הפועל יימצא לבין הפועל ייראה. בסדר? לכאורה, שוב, בפשטי המקראות אפשר לומר שהימצאות היא עצם ההימצאות של החמץ, בלי קשר לזה שאתה רואה אותו, שיש לך איזושהי זיקה אליו. ייראה זה לכאורה מתייחס לאדם שרואה את החמץ, כלומר לא לעצם ההימצאות שלו, אלא לזה שיש איזושהי זיקה קיומית כלשהי בינך לבין החמץ, שבא לידי ביטוי או מתממשת בראייה שלו. כן? זה לא ההימצאות כשלעצמה, אפשר גם לומר שההבדל הזה קשור לשאלה מה נמצא במוקד, האם החמץ, כלומר הימצאות החמץ, או האדם שרואה את החמץ. כלומר זה לא שהחמץ כשלעצמו הוא בעייתי, אבל זה שהחמץ נמצא בתודעתך, בעולמך, דרך זה שאתה רואה אותו, הוא הבעייתי. אז זה ההבדל בין יימצא לבין ייראה. מה עוד? הלכה, שחז"ל כמובן, שוב, בהמשך נראה שיש אולי חלופות להבין את הלכה, אבל באופן פשוט חז"ל פרשו את זה שלכה מתייחס לבעלות. ופה ההבדל הוא שיימצא, זה לכאורה עצם ההימצאות, לא קשור לזיקה של בעלות, בדיוק, לא קשור ליחס ממוני, או יחס של רכוש, אלא עצם ההימצאות במרחב ששייך לך, כלומר המרחב שייך לך, הבית שייך לך, ההימצאות במקום שהוא שייך לך היא בעייתית, לעומת זאת לא ייראה לך, אם באמת מפרשים שלך זה בעלות, אז העניין המרכזי זה הבעלות, זו נקודה מאוד מאוד מרכזית שעוד רגע נתעמק בה יותר. מה עוד? גר ואזרח הארץ. מה? גר ואזרח הארץ. אוקיי. מה בדיוק זה קשור לשתיים באמת. שלה? הנימוק של האיסור. זה לא לך. אז רגע, אז יש פה באמת את הנימוק שבי"ב לכאורה זה יותר בצד שזה סייג לאכילה, כן? כי כל אוכל חמץ, נראה שזה איסור שהוא מופיע כסייג לאכילה, לעומת זאת בי"ג אין את הכריכה הזאת, וזה נראה איסור שעומד בזכות עצמו. אבל עוד דבר מרכזי שלא ציינתם, לגבי המרחב. מה? זה קל למצוא נמצאים בשני המקומות, אבל... באמת אפשר לומר שבי"ב זה יותר זיקה לאיסור אכילת חמץ, ובי"ג זה יותר זיקה לחובת אכילת מצה. כלומר, בי"ג זה מופיע לצד החובה לאכול מצה, בי"ב זה מופיע לצד החובה, האיסור לאכול חמץ. גם גבולך, אבל... אז הדבר החשוב, המאוד חשוב הנוסף, זה היחס בין בתיכם לבין כל גבולך. כלומר, מה המרחב שלגביו חל האיסור? עכשיו, מאוד יכול להיות ששני הדברים האלה קשורים אחד לשני, כלומר, זה קשור לדבר הקודם שאמרנו, שיש איסור הימצאות בבית, כלומר, אם זה הבית שלך ששייך לך, אז עצם ההימצאות היא אסורה, לעומת זאת, אם זה לא בבית שלך, אלא בכל גבולך, אז הרף של האיסור הוא גבוה יותר, כלומר, זה לא עצם ההימצאות בכל גבולך, אלא דווקא אם יש חמץ שאתה רואה, או חמץ ששייך לך, או חמץ שגם שייך לך ואתה גם רואה, כן? כלומר, יש קשר בין המרחב יותר מצומצם, הרף של האיסור הוא יותר נמוך, זאת אומרת, עצם ההימצאות אסורה בבתים, ואילו בכל גבולך, מה שאסור זה רק הזיקה הממשית בינך לבין החמץ, דרך הראייה שלו או דרך הבעלות עליו. אז מאוד יכול להיות שאפשר ככה לראות את היחס בין האיסור. אז באמת... זה נשמע לי... בוא נאמר ככה, כשאומרים לי שלא יימצא בכל גבולי, סליחה, שלא ייראה בכל גבולי. כן. זה... כאילו זה... לא ייראה לך בכל גבולך. כן, אני אומר... לא, זה לא ייראה לך חמץ, זה לא ייראה... כן, זה בסדר בכל גבולך. כלומר, כשאומרים לי משהו כל כך כוללני, כל גבולך הוא כבר מוציא את זה לכאורה, מתוך המובן, כן, כלל ופרט, יש לך, כאילו, זה כבר מוציא אותי מתוך הפרט של דווקא ראייה פיזית במובן שהייתי חושב, וזורק אותי חזרה להימצא. כלומר, הדיוקים האלה יכולים להיות... כמו שזה מתקזז כאילו. זאת אומרת, מצד אחד ייראה לך, מצד השני בכל גבולך, אז בעצם הגעת חזרה להימצא. כן, אז יכול להיות ש... כלומר,
קשה לדייק מההבדל בין ייראה להימצא, כשאתה רואה אותו בתוך ההקשרים של הפסוקים. אוקיי, יש לי עוד משהו חשוב להגיד על הפסוקים האלה, אני חושב שיש איזושהי אופציה אחרת לגמרי שלא דיברנו עליה עכשיו, אבל אני רוצה להשאיר את זה להמשך, אז כרגע לפחות באמת הקריאה היא בהמשך למה שרואים במדרשי ההלכה, שעוד רגע נראה אותם, שההנחה היא שבשני המקומות החובה היא חובה פרטית, חובה אישית, והשאלה היא מה הגדרים שלה, האם מה שאוסר זה הרשות שלך, העובדה שהחמץ נמצא ברשותך, או שהחמץ נמצא בבעלותך, או דווקא בביתך, או גם במקומות נוספים. אז בואו נשאר רגע עם האופק הזה, בהמשך נראה כאמור אופציה נוספת, אחרת לגמרי לראות את היחס בין שני הפרקים. מדרשי ההלכה, הדבר המרכזי שמשותף גם למחילתא נעבור הלאה, עמוד הבא, הדבר המרכזי שמשותף גם למחילתא דרבי ישמעאל וגם למחילתא דרשב"י, פה לא הבאתי את המחילתא דרשב"י כי הנוסחאות שהן יותר מבולבלות וזה יותר קשה לעמוד על זה, אבל בגדול הברייתא שמופיעה בבבלי מבוססת על מה שיש במחילתא דרשב"י. אז הדבר המשותף למדרשי ההלכה כאן, לשניהם, בפירוש הפסוקים, שיש ניסיון לבטל את הפער בין שני האיסורים. כלומר, לא לראות את זה כשני איסורים נפרדים, גדרים נבדלים. כלומר, מצד אחד כן, לומר, כמו שראינו עכשיו, לדייק שיש הבדל בגדרים בין לא יימצא לבל ייראה, אבל מצד שני, לעשות האחדה. כלומר, דרך קש בין שאור, בין שאור שמופיע בי"ב לשאור שמופיע בי"ג, לטעון שבעצם אין פה שני איסורים עם גדרים נפרדים, אלא יש פה איסור אחד משותף שיש לו שני ראשים, בל ייראה ובל יימצא, אבל בעצם הגדרים שלהם משותפים כמעט לגמרי, המילה כמעט היא שנויה במחלוקת ראשונים, אבל בכל אופן התפיסה העיקרית היא שמדובר בשני איסורים שעוברים עליהם ביחד, כלומר או שעוברים על שניהם או שלא עוברים על אף אחד מהם, ודרך גזירה שווה הם מייצרים איזושהי האחדה בין שני האיסורים. אבל נקודת המחלוקת העיקרית בין המחילתות, היא כשמייצרים את האחדה בין שני האיסורים, לאיזה כיוון מייצרים את האחדה? כלומר, אם ניקח רגע את הדבר שהוא בעצם המרכזי פה במדרשי ההלכה, ואולי גם במשמעות המעשית, אני חושב שהוא המרכזי מבין הדברים שדיברנו עליהם, בעצם השאלה האם העוגן המרכזי קשור, של האיסור קשור לרשות או קשור לבעלות. כן? שציר מרכזי בשאלות שגם כשהעלינו אותה מתוך הפסוקים עצמם, זאת אומרת, האם מה שאוסר את החמץ, העובדה שהחמץ נמצא ברשות שלי, לאו דווקא זיקה רכושית של בעלות שיש ביני לבין החמץ, אלא עצם העובדה שהוא נמצא ברשות שלי, שזה יותר השפה של איזה פרק? של פרק י"ב, כן? או בשפה של פרק י"ג, אם באמת ייראה לך, הכוונה שלך, אז היסוד של האיסור זה בעלות, בסדר? אז אלו שתי תפיסות שלכאורה עולות מתוך שני הפרקים, אבל אם אנחנו יוצרים האחדה, אז השאלה לאיזה כיוון האחדה הולכת. אז במחילתא דרבי ישמעאל, יצחק, אתה מתכוון, כשאתה אומר בעלות ורשות, אתה מתכוון, החמץ בבעלותי הממונית, הרשות הכוונה הוא ברשותי, בשטח שנתון לבעלות, כמו רשות היחיד רשות הרבים. לא רשות כמו בעלות ורשות בנזיקין. הם לא יכולים להקדיש, זה שלא בבעלותו. שלא, וזה לפי שלא ברשותו. לא זה משתכמה. כן, כן, זה לפי שלא וזה לפי שלא ברשותו. אז יש אחד שיש לו זיקת בעלות, ויש אחד שזה נמצא ברשות שלו. נכון? רשות, לא רשות, באנגלית. מרחב פיזי, שהמרחב הפיזי הוא שלי. כן, המרחב הגיאוגרפי שייך, זה נמצא במקום ששייך לי. כלומר, ההבדל הוא בין האם זה שייך לי, או האם זה נמצא במקום ששייך לי. כלומר, האם יש זיקה בלתי אמצעית ישירה ביני לבין החמץ, או שיש זיקה בין החמץ לבין שטח שהוא שלי. אבל אין זיקה של בעלות ביני לבין החמץ. כלומר, אני לא יכול לקדש בו אישה, כן? הוא לא שלי. זה ברשות שלי. ואז ברחבה אפשר להגיד, או שאם זה שלי, אז זה באמת לכל גבוליך, זה לא משנה איפה זה נמצא. אם זה לא שלי, יכול להיות שאם זה ברשות. אם אתה בעולם של בעלות, אז לא חשוב לי איפה זה נמצא, יכול להיות שזה נמצא בכלל במקום שהוא לא ברשותי, ויכול להיות אפילו שזה נמצא ברשות של מישהו אחר, אולי אפילו ברשות של נוכרי, עוד רגע נראה, אם אתה בעולם של בעלות, אם אתה בעולם של רשות, אני מפחד על הרשות. אז מה שחשוב לי שזה ברשות שלי, וזה אפילו אם זה לא שלי. יפה. עכשיו, עוד רגע ניכנס, נראה את גדרי הביניים שצומחים כאן, וננסה לעמוד על פשרם, אבל בשלב הראשון אפשר לראות בצורה די גורפת, שבמחילתא דרבי ישמעאל, הם הולכים מאוד חזק לכיוון של הרשות. מישהו שמוכן לקרוא? לשון המחילתא? הרב אחיה? אין אלא יימצא, בל ייראה מנין, תלמוד לומר, לא ייראה לך, שאור לכל גבוליך. אין אלא שאור, שהוא בל ייראה ובל יימצא, חמץ מנין, תלמוד לומר,
לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שעור. הקיש שעור לחמץ, לחמץ לשעור. מה זה בבל יראה ובבל ימצא? אף זה בבל יראה ובבל ימצא. מה זה לחמש המינים? אף זה לחמש המינים. ותכן, למה נאמר? כפי שנאמר בכל גבולך, שובי אני כמשמעו, ומונרו ותכן. מה ותכן לרשותכם? לא בגבולך ברשותך. יצא חמצו של ישראל, שהוא ברשות נוכרי, וכפי שיכול לבערו, אבל אינו ברשותו. יצא חמצו של נוכרי, שהוא ברשות ישראל, וחמץ שנפלה על המפולת. אבל מי שהוא ברשותו, אבל אינו יכול לבערו. אוקיי, זהו, בואו נעצור פה רגע. ההמשך הוא פחות לענייננו. במקום ההרחבה זה דווקא מצמצם. כלומר, מה הפרמטר החשוב לפי המחילתא, מה הפרמטר החשוב שמכריע האם אתה עובר על האיסור או לא עובר על האיסור? הרשות. אז אמנם יש כאן הרחבה של הרשות, כלומר, מה בתיכם ברשותכם, אף גבולך ברשותך, כלומר, מושג הרשות מתרחב. יכול להיות שהוא כולל אפילו רשות הרבים שנמצאת בידי ישראל באיזשהו מובן. אולי אפשר לדבר על מושג של ריבונות, כן? אבל דבר שנמצא ברשות נוכרי, שזה באופן מובהק לא ברשותך, אפילו אם זה שלך, כן, זה קביעה שהיא לא נפסקה להלכה, כן, זה באמת קביעה מאוד חריגה, במוסכמה ההלכתית שעולה מתוך מה שנראה הברייתא שנראה שהובא מהמחילתא דרשב"י ונמצאת בבבלי. אבל בתפיסה של המחילתא דרבי ישמעאל, אם החמץ הוא שלך, גם אם הוא לא ברשותך, אתה לא עובר עליו. אם החמץ הוא שלך, גם אם החמץ הוא שלך, סליחה, אם החמץ הוא לא ברשותך, למרות שהוא שלך, אתה לא עובר עליו. בסדר? אז אמנם מושג הרשות, כמו שראינו, קצת מתרחב, זה לא רק הבית, זה גם שטחים אחרים שהם חלק מהרשות שלך, שהם עדיין בטריטוריה של ישראל, אבל אם באופן מובהק זה לא ברשותך, למרות שיש זיקת בעלות, אתה לא עובר עליו. כלומר, בעלות היא לא תנאי הכרחי כדי לעבור על האיסור, ומשפט הבא קובע לא רק שבעלות היא לא תנאי הכרחי, אלא גם לכיוון השני. כן, יצא חמצו של נוכרי, שהוא ברשות ישראל, וחמץ שנפלה על המפולת, אף על פי שהוא ברשותו, אבל אינו יכול לבערו. כלומר, נראה שבאופן עקרוני, כן, חמץ הוא לא שלך, אבל הוא ברשותך, באופן עקרוני, אתה עובר עליו, אלא אתה לא עובר עליו, למה? לא בגלל שהוא לא שלך, אלא בגלל שאתה לא יכול לבערו. בהחלט רלוונטי, אבל זה נראה שבעלות, לא רק שהיא לא תנאי הכרחי, היא גם לא, כלומר, לא רק שצריך, לא רק שחמץ שהוא שלך, אתה לא עובר עליו אם הוא לא ברשותך, אלא גם חמץ שהוא לא שלך, אם הוא ברשותך, באופן עקרוני אתה עובר עליו, אלא שבגלל שאינו יכול לבערו, אז כתוב פטר אותך. אני רק אומר, אני מתקר על הנקודה הזאת, זה אומר, לפחות איך שאני מבין, בל יראו ובל ימצא גם מוגדר על ידי מצוות תשבית. כלומר, מצוות תשבית הוא מגדיר מה יהיו הדברים שבל יראו. למה? זה יכול היה להיות נכון גם לגבי חמץ שהוא, אתה אומר מצד אינו יכול לבערו. אני לא יכול לבער את זה, אז זה גם מגדיר לי על מה אני עובר בבל יראו ובל ימצא. כן. זה עליו איזשהו תשבית. אוקיי, בכל אופן זה הכיוון המחילתא דרבי ישמעאל. המחילתא דרשב"י, שלא מובאת כאן במקורה, אבל מובאת כאן בעיבוד שלה, או בנוסח שלה שמופיע בבבלי, וזה באמת הברייתא היסודית, שאחרי זה כל הדיון, גם בראשונים וגם באחרונים, וגם בשולחן ערוך מתגלגל ממנה, נראה שיש תפיסה אחרת. מי מוכן לקרוא רק את החלק הראשון, את אחד, תנו רבנן. תנו רבנן, 7 ימים שאור לא ימצא בבתיכם, התלמוד לומר, והלא כבר נאמר, לא יראה לך שאור ולא יראה לך חמץ בכל גבולך. כפי שנאמר, לא יראה לך שאור שלך, אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים בשל גבוה. כל יתמין יקבל פקדונות מהגון, תלמוד לומר, לא ימצא. אין לי אלא בגוי שלא כיבשתו, ואין שרוי עמך בחצר. גוי שכיבשתו ושרוי עמך בחצר ממעין, תלמוד לומר, לא ימצא בבתיכם. אין לי אלא שבבתיכם, בבורות, בשיחים ובמערות מנין, תלמוד לומר, שכל גבולך חובה. ועדיין אני אומר, בבתים עובר מישהו, בא לראה ובא למצא, ובא ליתמין, ובא לקבל פקדונות מן הגוי. הגבולים שלך אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. מנין ייתן את האמור של זה בזה ושל זה בזה, תלמוד לומר, שאור בגזירה שלנו. נאמר שאור בבתים, שאור לא ימצא בבתיכם, ונאמר שאור בגבולים, לא יראה לך שאור. מה שאור האמור בבתים, כל מישהו בא לראה, ובא למצא, ובא ליתמין, ובא לקבל פקדונות מן הגוי. שאור האמור בגבולים, אבל מישהו בא לראה, ובא למצא, ובא ליתמין, ובא לקבל פקדונות מן הגוי.
ומה שאור האמור בגבולים שלך, אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים שלך. אף שאור האמור בבתים שלך אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים שלך. אוקיי, תודה. אז יש כאן כמה וכמה מורכבויות שצריך לעמוד עליהן בתוך הברייתא הזאת, אבל השורה התחתונה האחרונה, וזה מודגשת כאן גם, היא לכאורה קובעת, אומרת את האמירה העקרונית. האמירה העקרונית שחלה גם על בל יראה ובל ימצא, אחרי שאיחדנו ביניהם, שעל מה עוברים? ביתך שווה לגבולך. ביתך שווה לגבולך, כלומר האיסור חל גם בביתך וגם בגבולך, ומה האיסור? מה מהות האיסור? מה מגדיר את האיסור? מתי אתה עובר ומתי אתה לא עובר? שלך אתה עובר, לא שלך אתה לא עובר, זה נכון בין בביתך, כלומר בעצם הגזרה שווה הזאת בין ביתך לבין הגבולין אומרת, הרשות לא מעניינת אותי, זה לא משנה אם זה בבית שלך או מחוץ לבית שלך, מה שמעניין זה רק הבעלות, אם אתה בעלים אתה תעבור גם על בל יראה וגם על בל ימצא, גם מחוץ לביתך, ואם אתה לא בעלים, אתה לא תעבור גם ברשותך. כלומר, לכאורה, אם היינו, אפשר לייצר כאן ולומר, הנה, יש פה שתי תפיסות לכאורה מאוד כותביות או בהירות, עקביות, שהמחילתא דרעי מתמקדת ברשות, ואילו הברייתא כאן בבבלי, שכאמור, מבוססת על המחילתא דרשב"י, מתמקדת בבעלות. אבל הסיפור הוא לא כל כך פשוט. כן? מה זה של גבוה? איזה חמץ של גבוה? כלומר, חמץ של הקדש, שהוא בבעלות לא שלך, ולכן אתה לא עובר עליו. כלומר, אם יש חמץ של הקדש, רשות הקדש, אתה לא עובר עליו. לא עובר עליו, אבל במשנה אנחנו רואים ששורפים את המתולים, ושורפים מתודה. שם זה לגבי תרומה נראה לי. לא, גם להקדש. מתודה, לא? לחמת הודעה נחשבים של גבוה זה... קודשים קלים. עוד רגע נראה גדרים של בעלות על קודשים. בכל אופן, אבל, וזה יהיה המוקד של העיסוק שלנו בשלב הבא, ואולי בכלל בעיקר העניין בשיעור הזה, להבין את הגדר בסוף של הבבלי ושל הברייתא הזאת. לכאורה הברייתא הזאת הולכת עם בעלות, נכון? אתה עובר על החמץ שלך, אתה לא עובר על החמץ שלו שלך, לא משנה אם זה ברשותך או ברשות אחרת או במקום אחר. אבל, למה זה נהיה יותר מורכב? כי מה, בתוך הברייתא הזאת, יש גם אמירה, שחמץ, כלומר, ככה התחלנו, נכון? תלכו רגע אחורה, כן? לא יראה לך שיעור שלך אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים של גבוה. יכול, יטמין ויקבל פקדונות מן הגוי, תלמוד לומר, לא יימצא. כלומר, הברייתא הזאת עצמה אומרת, לומדת מתוך בל יימצא, שאתה לא עובר רק על חמץ שהוא שלך, אלא גם על חמץ שקיבלת בפיקדון מגוי. כן? אז איך זה משתלב? אתם מבינים את הבעיה? אבל מצד אחד, המסקנה של הברייתא לכאורה שאנחנו הולכים עם הגדר של הבעלות, לוקחים מתוך בל ייראה את העניין של הבעלות, מעבירים את זה גם לבל יימצא, ואומרים שעוברים רק על חמץ שהוא שלך. שלך אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים של גבוה. כלומר שנותנים לבל ייראה דומיננטיות, לבל ייראה לך. זאת אומרת, הבעלות מעצבת את האיסור, זה נכון גם על בל ייראה ובל יימצא, כי אמרנו שאנחנו מאחדים ביניהם. אבל מצד שני בתחילת הברייתא, אנחנו רואים שהברייתא גוזרת, דווקא מתוך זה שכתוב לא יימצא, שאתה עובר גם על פקדונות. אם היה רק בל ייראה, הייתי מבין שעל פקדונות אני לא עובר. זאת לומר, לא יימצא ללמדני שאתה עובר גם על יתמין, כלומר גם על חמץ שאתה לא רואה, זה קשור לעניין של הראייה, אבל גם על פקדונות שאתה מקבל מן הגוי, זאת אומרת שגם חמץ שהוא לא בבעלותך, אתה גם כן עובר עליו. מה היחס בין שתי הקביעות האלה של הברייתא? זה לא בעלות. אתה לא יכול לקדש אישה בפקדון, נכון? יש לו שייכות, אם לא מחזיר את זה כן של, כאילו... בסדר, אבל... אוקיי, אז זה בדיוק העניין. השאלה שעכשיו שאלתי, קשורה למה שאתה אומר, זה לא שאלה שאנחנו שואלים כמובן, זה מיד הסוגיה שואלת, תסתכלו במספר 3, כן? אמר מר יכול להטמין ויקבל פקדונות מן הגויים, תלמוד לומר לא יימצא. אמרת רישא שלך אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים של גבוה. לא קשיא, דקביל עליה אחריות, דלא קביל עליה אחריות. אוקיי? כלומר, יש פה איזשהו גדר מורכב. מצד אחד עוברים רק על חמץ שנמצא בבעלותך, מצד שני, ואתה לא עובר על חמץ של אחרים, מצד שני, אם החמץ של אחרים זה חמץ שקיבלת עליו אחריות, אתה עובר עליו. עכשיו השאלה, וזו הנקודה שאני רוצה להיכנס פה קצת יותר לעומק, גם בעקבות החלק הבא בסוגיה, למה? מה בעצם התפיסה כאן של הברייתא לגבי גדר האיסור?
כלומר, ואני אציג את השאלה, אם הסיפור זה בעלות, אז חמץ שאתה מקבל עליו אחריות הוא לא בבעלותך, בנפקמינות של בעלות. ואם זה לא בעלות, אז מה הדבר הזה של לקיחת אחריות, מה הפונקציה שהיא עושה? כלומר, הרי ראינו תפיסה, ראינו לכאורה במחילתא דרעי, שעצם העובדה שזה נמצא ברשות שלך, אז אתה בעיקרון עובר עליו. אז מה הגדר הזה, מה היחס בין הדרישה לבעלות, לבין ההבחנה בין פיקדון שקיבלת עליו אחריות, לפיקדון שלא קיבלת עליו אחריות? נראה לי פיקדון של יהודי זה יהיה ככה? אז זה מחלוקת גדולה, באחרונים נגיע לזה. כלומר, לפי רוב הדעות, כן, לפי רוב הדעות זה גדר כללי, שזה לא קשור לגוי, קשור לחמץ של מישהו אחר. אבל יש שיטת הגר"א, והפני יהושע טוען שזה גם די ככה ברש"י. ברגע שאין אחריות, אז כאילו הכל נוצא ליד. הגוי לא אחראי. אז במילה אם יש מישהו פה... זאת אומרת לא אחראי, מצד החמץ של העניין. מצד החמץ. אז נשארתי רק אני. אבל אם אתה אומר שזה גם ביהודי, אז אתה יודע. אוקיי, נגיע לזה, כן. אני עוד טועה, אין פה אולי בירור שהיינו צריכים ללכת לבר מציע, התקפו כהן, לא יודע, לבדוק מה הדין. מה היחס, מה גדרי שומרים לגבי בעלות או זיקת הבעלות שיש? לכאורה, למה? למה? אם קרה משהו, אם קורה משהו לחפץ, אז אני צריך להמציא. אז זה נכון שזה שאלות שאפשר ללכת איתה בפילוסופיה של דיני קניין, מה מגדיר בעלות? מה זה בעלות בכלל? עכשיו, זו שאלה מעניינת, כי בתפיסה הפשוטה, הרגילה, כלומר במשפט הכללי, בעלות בדרך כלל קשורה ליכולת שלי ליהנות מהחפץ. מה זה בעלות? בעלות, ככל שיש לי יותר זיקות הנאה אפשריות, יש לי יותר יכולת שימוש בחפץ, כלומר כולל האפשרות לחלות אותו, או למכור אותו, אז אני יותר בעלים. אם נגיד יש לי רק יכולת שימוש ליהנות ממנו, אבל לא לחלות אותו ולא למכור אותו, אז זה לא יקרא בעלות, זה יקרא אדם שיש לו יכולת ליהנות מהחפץ, אבל תוך... או סחירות. כן, סחירות. סחירות זה יכולת ליהנות מהדבר, אבל לא... עכשיו, יכול להיות, ויש לזה ביטויים נוספים בסוגיות אחרות, שהתפיסה של ההלכה, שהגדרת בעלות לא פחות, אולי אפילו יותר מאשר היא קשורה להנאה מהחפץ, היא קשורה לאחריות שיש לי כלפי החפץ. כלומר, מה זה, ואולי זה גם הכוונה, מה זה קניין, גם בהקשרים של אישות וכו'. הזיקה של קניין זה... דווקא קבלת האחריות, היא אפילו יותר... היא יכולה כאילו לתת לך איזושהי אפשרות להשתמש בממון. לא, אבל זה לא, אני חושב שבקבלת אחריות, העניין הוא שאחרי זה, כשמוצאים את החפץ, הוא שייך למי שייך את האחריות. זאת אומרת, זה לא יכול, המאבד את החפץ, הוא לא יכול להגיד, הנה, מצאנו את החפץ, בוא קח את הכסף, תחזיר את האוטו. זאת אומרת, זה ממש אומר לידי האחראי. זאת אומרת, בתהליך הסופי, מי שהבעלים, באמת, זה יגיע למי שקיבל את האחריות. באיזה מקרה, שוב? אני חושב שבקניין, כל העניין של קבלת אחריות, זה לא רק עצם זה שאני אחראי עכשיו על הכסף בשביל להשלים את החיסרון. כן. בסופו של דבר נמצא הגנב, למי חוזר החפץ? יצרת קניין. למי חוזר החפץ? למי שקיבל את האחריות. זה שעכשיו איבד את הבקבוק וויסקי היקר הזה, לא יודע, שהוא נדיר, הוא לא יכול לבוא ולהגיד, טוב, אז הנה, קח את הכסף שלו חזרה, תחזיר לי את הבקבוק. אין לו יכולת כזאת, זה ממש, היא ממש עוברת לרשות זה של לקחת האחריות. אפילו שבפועל זה לא שלו עכשיו, זה לא נמצא אצלו. לא, מה זאת אומרת, אם מישהו גנב, נגיד זה היה פיקדון שלך במשך חודש, ונגיד מישהו גנב את זה תוך כדי החודש, ונגמר החודש. שילם על הפרה. הוא שילם על הפרה, 10,000 שקלים. בסוף מצאו את הפרה, אז המעבד הראשון... טוב, זה הסוגיה הראשונה בפרק המפחיד, שהשאלה... לא יכול לקבל 10,000 שקל ולקבל אותה. אוקיי. כך, כן. המילה יימצא, בעצם יש את שתי מקומות האלה. יימצא זה מצוי לך. ויימצא זה כאילו מוצאים את זה אצלך. זה קיים אצלך. אז אני עוד רגע אתייחס לזה, שיש בסוגיה עצמה דרשה של יימצא לשני הכיוונים השונים, כלומר לכולה ולחומרה, כמשהו שמרחיב או כמשהו שמצמצם. עוד רגע אני אתייחס לזה. אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו, אני רוצה להציג שתי תפיסות אפשריות לגבי להבין את הגדר הזה, שמצד אחד דורשים בעלות, מצד שני, עם פיקדון שיש בו אחריות, אתה עובר עליו גם, וככל שנספיק אני רוצה להראות 6 נפקמינות או 6 ביטויים של ההבדל בין שתי התפיסות האלה. כלומר, אני מקווה שנספיק, אני רוצה לעבור על זה מהר. אני רוצה להציג 2 תפיסות, איך להבין את הגדר המשולב הזה, שמצד אחד דורשים בעלות, אבל מצד שני, פיקדון שלקחת עליו אחריות, אתה גם כן עובר עליו. אז אפשרות אחת זו האפשרות שעלתה פה עכשיו, בעיקר, והאפשרות הזאת אומרת... סליחה, אני לא הבנתי את השאלה במובן כאילו, למה הצגת אותי ככה?
למה מתוך שזה שלך? אז הרחבנו את זה גם לאחר. שנייה, אז תן לי שנייה להציג את שתי האפשרויות, אני מקווה שזה יהיה יותר ברור, ואז גם אולי בדווקא מינו זה יהיה יותר ברור אפילו ממה שזה יהיה בהגדרה המופשטת. אפשרות אחת, שמה שהעניין של קבלת אחריות זה בעצם תפיסה מורחבת של בעלות. כלומר, בעלות זה לא בינארי, זה לא 0 או 1. יש בעלות מובהקת, ממון שאפשר לקדש בו אישה ובתים אחרים שקשורים לבעלות, ויש בעלות חלקית, או בעלות למחצה, לשליש ולרביע, כלומר בעלות זה מושג ספקטרומיאלי ולא בינארי, כן? נמצא על ספקטרום, ואז החידוש הוא שלפחות לעניין בל יראה ובל יימצא, חמץ שלקחת עליו אחריות, אתה נחשב בעלים עליו. כלומר, לעניין הזה יש פה איזה רף של בעלות, של זיקת שייכות, או בעלות בינך לבין החפץ הזה, מספיק כדי שתעבור עליו ובל יראה ובל יימצא. שוב, כנראה שלגבי קידושי אישה זה לא יהיה מספיק. אבל כנראה שבעלות, שוב, זה לא 0 או 1, ולעניין הזה אנחנו מציבים רף נמוך יותר. זה אפשרות אחת, בסדר? שאנחנו עדיין בתוך הפרדיגמה של בעלות, כלומר, התפיסה הבסיסית היא בעלות, אלא שאנחנו מרחיבים אותה. אפשרות שנייה, שזה בכלל לא בעלות. כלומר, שבעלות זה לא הדרך היחידה לעבור על בל יראה ובל יימצא. אלא שיש פה איזשהו נתיב אחר, אלטרנטיבי. כאילו להחזיר את המחילתא של רבי... השאלה אם זה להחזיר את המחילתא. המחילתא אמרה שמה זה כן רשות. פה אנחנו אומרים, זה לא רשות, נכון? לפי המחילתא לכאורה, עצם העובדה שחמץ שנוכרי נמצא ברשותי, אני בעיקרון עובר עליו. כן, פיקדון של גוי שנמצא אצלי. נכון. אז זה חייב באחריותו, יש בזה משהו שיכול להחזיר את העניין של הרשותי. אז זאת השאלה. עכשיו יש לנו ככה בעצם. אז יש לנו תפיסה אחת שזיהינו עם המחילתא דרי, שזה עניין של רשות, ולא עניין של בעלות בכלל, ורשות במובן הפשוט שלה, זה נמצא בטריטוריה שברשות שלי אני עובר. יש בקצה השני אופציה של בעלות, וראינו שזה לא בעלות מובהקת, אלא גם בעלות למחצה, לשליש ולרביע, כי זה גם, אם קיבלתי אחריות, זה נחשב מספיק בעלות כדי לעבור. אז יש לנו בעצם שתי תפיסות עקרוניות. אני בעצם רוצה להציע עכשיו, שיש אפשרות שלישית, שונה לגמרי, שהיא לא רשות והיא לא בעלות. עד עכשיו, אמרתי... תפיסה מורחבת של אחריות טוטלית. לא אחריות, תפיסה מורחבת של בעלות. למה אתה חייב על חמץ שקיבלת עליו אחריות? כי זה קצת שלך, כי זה שלך שלך באיזושהי רמה. אז זה התפיסה. אין לנו תפיסה של בעלות מוחלטת, כי אין לנו תפיסה שרק על חמץ שהוא ממש שלך אתה עובר עליו. בסדר? גם לפי הבבלי, לפי הברייתא של מחילתא דרשב"י, אתה עובר גם על חמץ שקיבלת עליו אחריות. זאת אומרת שזה בעלות, אבל בעלות מורחבת, בסדר? זו תפיסה אחת. תפיסה הקודמת שראינו שזה רשות, אבל אני רוצה לטעון שיש פה אפשרות לתפיסה אחרת, שלישית, שהיא שונה באופן מהותי משתי התפיסות, גם של רשות וגם של בעלות מורחבת. וכדי להציג אותה, אני רוצה להיעזר בגמרא, וזה קשור למה שאמרת על יימצא. בפשטות, ברוב הסוגיה, כל פעם שדורשים מלא יימצא, מה הפונקציה של הביטוי לא יימצא? הוא מה להרחיב את האיסור. כלומר, זה לאו דווקא בעלות, אלא לא יימצא, עצם ההימצאות אסורה. אבל יש שני הקשרים בסוגיה, שבהם קורה הדבר ההפוך. הדבר האחד נמצא פה במספר 2, מיד על עכשיו, לברייתא שקראנו עכשיו, נראה לי שחלק, אולי שמעתי פה מישהו ששם לב, שבעצם יש פה חלק בברייתא שהוא נראה הפוך מההיגיון, נכון? בואו נקרא את זה. אמר מה? אין לי אלא בגוי שלא כיבשתו ואין שרוי עמך בחצר. גוי שכיבשתו ושרוי עמך בחצר מניין, תלמוד לומר לא יימצא. בפשטות החלק הזה בברייתא בא לאסור, כלומר אומר לא רק שגוי שלא כיבשתו זה אסור, אלא אפילו גוי שכיבשתו, איפה לומדים את זה? כי כתוב לא יימצא לכאורה מכל מקום, ולכאורה זה הפוך. לכאורה זה הפוך, נכון? אז הנה, זה השאלה של הגמרא, קהל פליה, כלומר, זה נראה הפוך מההיגיון, הסדר של הדברים. אז באמת אביי אומר שצריך להפוך את הסדר. כלומר, צריך לגרוס הפוך את השאלה. כלומר, אין לי אלא בגוי שכיבשתו שהוא אסור, שזה יותר פשוט לאסור. מניין גם גוי שלא כיבשתו ולא מצאו איתך בחצר, תלמוד לומר לא יימצא לאסור גם את זה. אז זה ברור. אבל עכשיו תשימו לב לרבא. רבא לא הופך את הסדר, ומבין אחרת לגמרי את כל העניין. רבא אמר, לעולם לא תהפוך, והרי שקי, שלך היא אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה, כלומר הלימוד שלא יימצא לא חל על האיסור, אלא על היתר, כן? שלך היא אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. אין לי אלא בגוי שלא כיבשתו ואין שרוי עמך בחצר. שהוא של אחרים בעצם. גוי שכיבשתו ושרוי עמך בחצר, מניין שמה? מניין שהוא מותר, שהוא גם מותר, תלמוד לומר לא יימצא. עכשיו זה מוזר, קודם כל הבנו, זאת אומרת אנחנו מדברים על היתר, אומרים היתר הוא לא רק גוי שלא כיבשתו, אלא אפילו גוי שכיבשתו, אבל מאיפה אני לומד שהוא מותר? כי כתוב לא יימצא. עכשיו זה מוזר, כי עד עכשיו ראינו שלא יימצא נדרש כדי להרחיב את האיסור. והאיתנה, בדיוק הגמרא שואלת את זה, האיתנה מהדר היתרה ונסיב לקרא לאיסורה?
אז תראו מה התשובה. כלומר, אתה רוצה ללמוד היתר, איך אתה מביא פסוק שלכאורה מה שהוא עושה זה לאסור? משום שנאמר לך תרי זימנה. מה הכוונה? איפה נאמר לך תרי זימנה? איפה נאמר לך בכלל? לא, אין לא יימצא לך, בדיוק, זה קלאסי, מי שלא קורא פסוקים, בטוח שכתוב איפשהו לא יימצא לך, לא כתוב לא יימצא לך, כתוב רק לא יימצא. מה כתוב לך? כתוב על לא ייראה לך. כמה פעמים, האמת היא 3 פעמים, כלומר פעמיים בשמות ועוד פעם בדברים. אז הגמרא דורשת כאן, לפי רש"י לפחות, לא את הפעמיים של שמות, כי זה שאור וחמץ, ויש ילפותא שצריך גם שאור וגם חמץ, אלא לגבי שאור כתוב גם בשמות וגם בדברים, כתוב לא יימצא לך שאור בשמות, וכתוב לא יימצא לך שאור, לא ייראה, סליחה, לא ייראה לך שאור בשמות, וכתוב לא ייראה לך בדברים. אז מה העניין? מה העניין? העניין הוא כזה, אנחנו לוקחים את המילה לך מייראה, מעבירים אותה להימצא. עכשיו, זה לא סתם עניין שהעברנו אותה, אלא יצרנו פה גדר אחר, הייתי קורא לו, הימצאות שכרוכה בזיקה. כלומר, יש עניין לא ייראה לך חמץ, שזה בעלות. מול זה בקוטב השני יש עניין של רשות, זה נמצא ברשות שלך. אבל ברגע שלוקחים את המילה לך ומדביקים אותה להימצא, מייצרים פה לדעתי גדר אחר, מהותי אחר, שאומר, יש הימצאות שלא כרוכה בזיקה, כלומר, יש לי בית, בתוך הבית יש חמץ. זה הימצאות שלא כרוכה בזיקה. אבל יש לא יימצא לך, שדורשים את זה דרך ההיקש בין וזה הימצאות שכרוכה בזיקה. עכשיו, מה העניין של הימצאות שכרוכה בזיקה? בוא נלך, אני עדיין בניסיון להסביר את הגדר שאני מנסה לעמוד עליו, אבל אני רוצה להיעזר בעוד נקודה אחת בסוגיה, כדי להמשיך להגדיר ולפתח את ההגדרה של הדבר הזה. פה רגע להמשך הסוגיה במספר... כן, בארבע. כן? בארבע הגמרא מקשרת את הדיון הזה על הימצאות, על חמץ שקיבלת עליו אחריות, למחלוקת התנאים, שהיא מחלוקת שמופיעה בהרבה הקשרים והרבה מקומות בש"ס, של דבר הגורם לממון. בוא נקרא את זה רגע. הניחא למאן דאמר דבר הגורם לממון כממון דמי, אלא למאן דאמר לאו כממון דמי, מה יקא למימר? אוקיי? עכשיו, אני רוצה לעצר פה רגע, אמרנו שיש 2 אפשרויות להבין את העניין הזה שלא יימצא, של קבלת אחריות. אז אפשר להושיב את זה בדיוק על 2 הדעות האלה, כלומר, למאן דאמר שזה דעת רבי שמעון, בכל הש"ס, שדבר הגורם לממון כממון דמי, אז זה בעלות חלקית, זה הרחבה של מושג הבעלות. אבל למאן דאמר לאו כממון דמי, מה יקא למימר? איך זה מסתדר? שהניחא דאמר לא יימצא. עכשיו, בעצם מה שהצגתי קודם באופן תיאורטי או באופן כללי מלמעלה, כ2 אפשרויות, אפשר ממש להושיב את זה על דעת רבי שמעון ודעת חכמים. כלומר, דעת רבי שמעון שבכל הש"ס דבר הגורם לממון כממון דמי, יש פה בעצם גדר של בעלות, שיש לזה נפקמינות גם אחרות, כי רבי שמעון חושב שדבר הגורם לממון כממון דמי גם בהקשרים אחרים. למשל, בהמת קודשים שאני חייב באחריותה, למרות שהיא לא שייכת לי, אם מישהו גנב אותה, הוא חייב לי כפל. כי אמנם אני לא הבעלים שלה כי זה קודשים, אבל בגלל שזה גורם לממון, אז זה כממון דמי. למה זה גורם לממון? כי אם היא נגנבת לי או נאבדת לי, אני חייב להביא בהמה אחרת. אז לפי רבי שמעון שדבר גורם לממון כממון דמי, אז זה ממש עניין של בעלות, הרחבת מושג הבעלות. אבל לדעת חכמים שבדרך כלל הם לא חושבים שדבר הגורם לממון כממון דמי, אז זה לא עניין של הרחבת מושג הבעלות, אז מה עונה הגמרא? מה יקא למימר? שהניחא דאמר לא יימצא. עכשיו, קשה מאוד להניח שלא יימצא בדיני בל יראה ובל יימצא בפסח, זה בא לחדש איזושהי תפיסה של בעלות. כלומר, שאתה לומד מגדרי בל יימצא איזושהי תפיסה של מה נחשב בעלים ומה לא נחשב בעלים. לכן נראה לי יותר פשוט, אפשר אולי גם לדחוק משהו אחר, אבל נראה לי שהניחא בפסח, אבל בדרך כלל הדבר הגורם לממון הוא באמת לא כממון. מה? למה לא תגיד שזה הרחבה של הבעלות? שגם מה שנמצא... אז אפשר. עוד רגע אני אומר שיכול להיות שאפשר להגיד את זה בלישנא קמא ופחות בלישנא בתרא. עוד שנייה נראה את הלישנא בתרא פה. אבל אני רוצה, כן, בלישנא פה. אבל שנייה, עוד לפני, אני רוצה רק להגדיר מה זה כן. לפני האפשרות, האם אפשר גם להגיד אחרת. שבעצם לפי חכמים זה באמת לא הרחבה של מושג הבעלות, כי לפי חכמים דבר הגורם לממון לאו כממון דמי. אז מה זה כן? לא יימצא כגדר ייחודי בחמץ. שמה מהותו של הגדר, ופה אני חוזר לך הזה, לדרשה שלא יימצא לך. הרי מה קורה
כשאני לוקח אחריות על, כשאני לוקח פיקדון, אם אני לא לוקח אחריות זה פיקדון בלי אחריות, אם אני לוקח אחריות על פיקדון, מה זה גורם? כלומר, נגיד עכשיו מישהו אחר מפקיד אצלי חמץ, אז לפי רבי שמעון זה נחשב כאילו אני בעלים של זה. אבל לפי חכמים זה לא נחשב שאני בעלים של זה, דבר גורם לממון זה לא כממון. אבל מה זה כן גורם? מה זה אומר זיקה? איזה זיקה זה יוצר? הרי מישהו יכול להגיד, גם אם זה חמץ נמצא בבית שלי, יש לי זיקה, כי זה בבית שלי. איזה זיקה מהותית זה יוצר? בדיוק, יש לי רצון, רצון אקטיבי בקיומו של החמץ, אפילו אומר, יותר מרצון זה אינטרס, יותר גבוה מרצון. כי אחרת אני אוכל אותה, אני צריך לשלם. כלומר, זה מייצר זיקה, שהחמץ הוא לא רק נמצא ברשותי, אכפת לי ממנו, וחשוב לי לשמור אותו. עכשיו, לפי רבי שמעון, זה הרחבה של מושג הבעלות, הוא תופס שזה בעלות, אז זה לא חידש לי משהו מהותי קונספטואלי בתפיסה של איסור חמץ. כי המחילתא דרבי ישמעאל זה רשות, התפיסה של רבי שמעון, זה מעניין, זה רבי שמעון וגם מחילתא דרשב"י, כן? זה ממון. כן, אבל התפיסה האחרת, שאני חושב שאני כרגע מושיב אותה על חכמים, עוד רגע נראה עוד כמה נפקמים את הדבר הזה. בדיוק, זה נקודה מהותית, כלומר, עצם העובדה שחמץ נמצא לפי התפיסה הזאת, זה לא מפריע לי, כי זה נמצא בבית שלי, זה לא קשור אליי. אז לפי התפיסה הזאת, זה חשוב שהחמץ יהיה קשור אליי. אבל מה שחשוב בתפיסה הזאת, זה לא שהחמץ שלי, זה לא עניין של בעלות, הבעלות לא מעניינת. תיאורטית יכול להיות שגם אם החמץ היה שלי ולא אכפת לי ממנו, אולי זה העניין של ביטול. לא לפי התוספות שביטול זה הפקר, כן? לפי הרמב"ן. כאילו, מה הביטול עושה? אם ביטול זה לא הפקר, מה שביטול עושה אומר, אמנם זה שלי, אבל לא אכפת לי ממנו. אני מסיר את הזיקה הנפשית שלי אליו. אז יכול להיות שזה העניין. אוקיי? זה הצד ההופכי של ביטול חמץ. בדיוק, בדיוק. כלומר, ביטול חמץ זה באופן אקטיבי להפקיע את האכפתיות שלי מזה, ולקחת אחריות על חמץ ששייך למישהו אחר, זה לייצר זיקה אקטיבית של אינטרס ורצון בקיומו של החמץ, וזה מה שגורם לי לעבור עליו. עכשיו, יכול להיות שחמץ שהוא שלי, אז ברירת המחדל הוא שאכפת לי ממנו. ולכן כדי שאני אעבור לקטגוריה שלא אכפת לי ממנו, אני צריך לבטל. אבל חמץ שהוא לא שלי, אז ברירת המחדל היא הפוכה. ברירת המחדל, אם חמץ לא שנמצא אצלי בבית, ברירת המחדל היא לא אכפת לי ממנו. אז זה לא יוצר זיקה. מה ייצור זיקה? לקחתי עליו אחריות, ולכן לקחת האחריות היא זאת שמחייבת. אבל זה לא עכשיו יוצר בעצם פירוש חדש ולא יימצא, זה בעצם הרחבה... בדיוק, לכן אני אומר, בינתיים יש לנו בעצם 3 תפיסות מהותיות. תפיסה אחת מדברת על בעלות, שזה ייחסנו את זה לרבי שמעון שדבר גורם למון כגמורן, תפיסה אחרת של המחילתא דרבי שמדברת על רשות, ותפיסה שלישית שנמצאת באמצע, שהיא הימצאות שיש בה זיקה. לא זיקת בעלות, העניין זה לא בעלות, העניין... בדיוק, אני רוצה בקיומו של החמץ. האם אפשר להגיד לפי דבריך, רגע יוצא מפסח, שבעצם כל יהודי יש לו איזושהי אחריות, ובעצם התפיסה השלישית הזאת, לכל ממון של חברו, מצד דיני השבת אבדה, אז נגיע לזה, תן לי שנייה, עכשיו תראו, הזמן שנשאר מאוד קצר, ועיקר הדברים לא הגענו אליהם, אז אני רוצה לנסות להגיע לכמה דברים חשובים. אני רוצה את מה שדיברנו לפני, כן. זה דברים שהשאור הכתוב, שלא ברשותו של אדם שהכתוב לשאור, כאילו ברשותו, כאילו, גם מהגמרא הזאת, שאני חושב שהיא ממש דווקא מגיעה מתוך עולם העניינים והנזק והמשפטי גרידא, והיא מאפיינת את זה שהחמץ בהגדרה, הזיקה שלנו אליו היא לא משפטית רגילה, כאילו היא חורגת ויוצאת טוב. עכשיו, תראה גם, בהמשך, אני רק אגיד את זה במשפט, האיקא דאמרי, תראה איך הגמרא מתחילה. בלישנה הראשונה, היא אומרת פשיטא, לפי מי שאומר דבר הגורם לממון כמובן דמי זה פשוט, הבעיה שלי על השני. איך הלישנה השנייה מתחילה בדיוק הפוך. הניחא למאן דאמר דבר הגורם לממון לאו כממון דמי, היינו די צריך לא יימצא. כלומר, הלישנה השנייה היא יותר עמוק במרחב שאני מדבר עליו. כלומר, פשוט אומרת, אם זה דין ממוני, אז זה לא ברור. למה צריך בכלל לימוד? כלומר, היא מבינה שהלימוד מייצר משהו אחר, שהוא לא ממוני, אז הלימוד נדרש דווקא למי שחושב שאין פה זיקת בעלות, ולכן צריך את מה התשובה על הקושייה לרבי שמעון? התשובה היא שגם לפי רבי שמעון, כל העניין של דבר הגורם לממון דמי, יכול להיות שזה רק אחרי שהוא נגנב או נאבד. הרי מה המקור של רבי שמעון? המקור של רבי שמעון זה בהמת קודשים, שזה ליתא בעינק, כלומר שהוא נגנב, והגנב צריך לשלם לי כפל, כי זה נחשב שלי. אז יכול להיות שכל רבי שמעון זה רק אחרי שזה נגנב, שזה מייצר את החבות הממונית. אבל כשזה עדיין אצלי, זה לא שלי, כי זה לא קשור אליי, אני רק שומר על זה, זה לא בעלות שלי, ולכן גם הוא יצטרך. אוקיי, עכשיו, אני רוצה להראות נפקא מינה מאוד יפה, אני חושב, של החקירה הזאת, האם זה עניין של בעלות, או עניין של זיקה נפשית, וזה קשור
לנושא מרתק, בכלל בהרבה הקשרים בהלכה של רטרואקטיביות. זה קשור לסימן תמ"א, הנושא של משכון בהלוואה. תראו, בואו נראה את הרמב"ם, יש פה מחלוקת רמב"ם ורייבד, האמת יש פה שתי מחלוקות רמב"ם ורייבד, שלדעתי שתיהם משקפות את הציר הזה שדיברנו עליו עכשיו, בין, כן, האם חמץ שקיבלת עליו אחריות זה בעלות מורחבת, בסדר, נקרא לזה תפיסה א', או שזה, איך קראנו לזה, הימצאות עם זיקה נפשית. בואו נראה רמב"ם ורייבד, אז נתחיל עם ההלכה הראשונה. יש מחלוקת ראשונים. מה התשובה של הגמרא בדישנה, ויקרא דאמרי? אז אמרנו את זה עכשיו, אמרנו שגם לרבי שמעון צריך חידוש, כי שהייתה בעינה, שזה עדיין בעינו, גם לפי רבי שמעון לא ברור שזה נחשב ממון, ולכן צריך לימוד מיוחד. אני רוצה להתקדם. אז דבר אחד, יש מחלוקת, האם חמץ שקיבלת עליו אחריות, זה דווקא אם קיבלת אחריות במובן המשפטי, כלומר, באמת יש פה איזשהו חוזה בינך לבין המפקיד, שהוא הפקיד אצלך ויש לך דין של שומר שכר, או שומר חינם, או שואל וכו', או שואל, כן? קיבלת עליו אחריות, או שגם אקום אנס. כלומר, אין יצירה של מהות משפטית של אחריות, אלא פשוט המציאות, לא הסכמתי, לא נוצר, אין לי חובה משפטית, אבל המציאות היא שהאדם הזה הוא בריון, הוא שם את זה אצלי, והוא אמר לי, אם זה יקרה לזה משהו, חבל לך על הזמן. אז בוא נראה, הרמב"ם אומר, אקום אנס, בדיוק, אני חושב שזה מחלוקת רמב"ם ורייבד. הרמב"ם אומר, אקום אנס שהפקיד חברו אצל ישראל, אם יודע ישראל שאם עבד או נגנב וחייבו לשלמו, וכופר ואונסו לשלם, אבל מי שלא קיבל אחריות, הרי זה חייב לבערו, כי מה אכפת לי למה? זה לא גדרים בדיני בעלות והגדרה של ממון, זה מייצר זיקה נפשית או לא מייצר זיקה נפשית, אם הבריון הזה אתה מפחד ממנו, ואתה לא רוצה להסתבך איתו, אז אולי זה מייצר זיקה נפשית אפילו יותר גדולה, כן? יכול להיות שזה יותר חזק, כי אתה מאוד מאוד לא רוצה שלחמץ הזה יקרה משהו, ולכן אתה עובר. אז זה הרמב"ם, כלומר הרמב"ם תופס כמו התפיסה של זיקה, בדיוק. הרייבד אומר, הוא הוציא את זה ממה שהוא הבין, זה עניין של איך לפרש את הסיפור של רמב"ם עם בני מחוזה, שבעירו חמירו דבני חילה, האם זה עניין של אנס או חוזה משפטי יותר, והרייבד אומר לא, הוא אומר, ודאי לא היה אונס כלל, אני קצת דילגתי, ודאי לא היה אונס בדבר כלל, ויכולים היו להחזירו לשמירת הזמן שירצו, ועל כן החזירו להם, ומוצאי הפסח נטלו מהם, והתשלומים שאין מן האונס אינן כדין האחריות, הוא אומר, אין לערבב בין אונס לבין אחריות. אני נראה לי שהרייבד הבין את זה כעניין של ממון, ולכן אי אפשר להסיק מאחריות לאונס, ואילו כאמור הרמב"ם, זה עניין של לא משנה, מה שיוצר זיקה נפשית בינך לבין החמץ, מחייב אותך. זה לא משנה מה הקונסטרוקציה הממונית שיוצרת את זה או לא יוצרת את זה. אבל הרב יצחק, בדקת איזה מול הפסיקה של הרייבד והרמב"ם בדבר הגורם לממון? מה הפסיקה של הרמב"ם והרייבד בדבר הגורם לממון? זה לא משנה, כי לפי הגמרא, לא, אבל זה לא משנה, כי לפי הגמרא, גם לרשב"י, גם כן לרבי שמעון, שדבר גורם לממון כממון דמי, עדיין אי אפשר להסיק מזה את הגדר, כי הייתה בעיני או לא הייתה בעיני, אז אפשר לסדר את זה, אבל אפשר להרחיב בזה יותר. בואו נראה את ההלכה הבאה, אומר הרמב"ם, ישראל שהרהין חמצו אצל העקום, אם אמר לו, אם לא הבאתי לך מעות מכאן ועד יום פלוני, קנה חמץ זה מעכשיו, הרי זה ברשות העקום, ואותו החמץ מותר לאחר הפסח. והוא, שיהיה אותו זמן שקבע לו, קודם הפסח. כלומר, שימו לב, יש משכון, נראה, אם לא הביא לך מעות, אז מעכשיו, כן? כלומר, מרגע ההפקדה של הפיקדון, של המשכון, הוא יהיה שלך, אז אומר הרמב"ם, מתי אתה לא עובר עליו? והוא שיהיה אותו זמן שקבע לו קודם הפסח. אוקיי. עכשיו, מה אומר הרייבד? אמר הרייבד, לא נהיר ולא צעיר. אלא אפילו לא הגיע זמנו עד לאחר הפסח, אינו עובר עליו. למה? כי זה מעכשיו. כלומר, אם אני לא אביא לך את הכסף אחרי הפסח, יתברר למפרע שזה בעצם היה שלך, היה של הגוי, מההתחלה. אז אומר הרייבד, למה צריך שהזמן יהיה לפני הפסח? גם אם הזמן אחרי הפסח. לא, בסדר. אבל הכוונה היא, אם הוא לא נתן. סליחה, הפוך. אם אתה נותן כסף, אתה לא תעבור. סליחה, אם הוא לא ייתן. בסדר, אם הוא לא ייתן. השאלה היא מה קורה אם כן נתת. לפי הרמב"ם, גם אם נתת, אתה עובר עליו. למה? הרי לכאורה, אם נתת, למפרע יתברר שזה לא שלה. אז אני חושב שגם פה זה שניהם לשיטתם. זאת אומרת, אם מה שחשוב לי, זה הסטטוס הבעלות הפורמלי, אז באמת צודק הרייבד. צודק הרייבד, הרי בדיעבד אחרי הפסח יתברר שזה לא היה שלך. אז אתה לא עובר עליו. אבל זה נכון
מה שלמפרע, קונסטרוקציות של למפרע יכולות לעשות רק לגבי בעלות פורמלית, אבל זיקה נפשית, מה זה משנה מה ייווצר אחרי הפסח? זיקה נפשית כרגע... זיקה נפשית בפסח. כן. אז אני כבר אומר... בדיוק. כלומר, למפרע לא יכול לשנות את הפסיכולוגיה של מה אתה חווה בפסח. למפרע יכול לשנות את הגדרות הבעלות. גם זה חידוש, אבל זה יכול לשנות את הגדרות הבעלות, זה לא יכול לשנות מה שאתה עובר בפסח. יש, אני חושב, נפקמינות נוספות לדבר הזה שנדלג עליהן. אני רוצה להגיע לחלק האחרון, או כמעט אחרון. כן. בעצם, שבתה, החלק השני של זה, בשביתו, זה שואה המקבילה שבה נראה בו להימצא, זה בעצם, זה היה שיעור של שעבר, שבעצם זה משהו שקשור לפן הנפשי, ולכן השאלה אם אתה מפתח או בודק ושורף, זה שתי אפשרויות בעצם שמביאות לאותו חץ, שהמשמעות של זה שאדם יוצר איזושהי זיקה נפשית שמרחיקה אותו מהחמץ, שהיא לא קשורה ישירות בהכרח לנושא של... יפה, כלומר, זו אנלוגיה מאוד יפה, אתה אומר בעצם כמו שתי התפיסות בבדיקת חמץ, האם המטרה שפשוט לא יהיה חמץ, או לייצר יחס נפשי, אז אותו דבר לגבי דבר הגורם לממון, או חמץ שקיבלת עליו אחריות, האם אתה עובר בגלל שזה מייצר איזה בעלות אובייקטיבית שהחמץ שייך לך באיזשהו מובן, או שזה בגלל שזה מייצר יחס נפשי לחמץ. כלומר, בשני המקומות האלה יש ציר של האם לראות את הדבר האובייקטיבי שקורה, או לראות את היחס הנפשי שמשתקף בדבר האובייקטיבי. כמובן. עכשיו נגיע לשיטת הגר"א, בסדר? אנחנו ננסה לא לגנוב יותר מדי מהזמן שהולך להסתיים. שיטת הגר"א, יש לנו גמרא שמופיעה כאן במקור 7, שמדברת על אדם ישראל שהפקיד חמץ, ושכן, אמר רבין בר עבדה, מעשה באדם אחד שהפקיד דיסקיה מלאה חמץ זה ליוחנן חקוקה, והוא בא לפני רבי, ואז הוא אמר לו תחכה עד שהוא יבוא ויקח את זה, בשעה חמישית הוא אומר לו צא ומוכרע בשוק. עכשיו, למה יש חובה לאדם, עכשיו, לכאורה זה חמץ שלא לקחת עליו אחריות. לכאורה לפי מה שלמדנו עד עכשיו, אתה עובר עליו או לא עובר עליו? לא עובר עליו. אז למה אתה צריך למכור בשוק? אז באמת רוב הפוסקים, ככה משתמע, רוב הראשונים, הרמב"ם והריף, לא הביאו את זה בכלל בהלכות חמץ את ההלכה הזאת, אלא איפה? בהלכות שאלה ופיקדון. כלומר, שזה לא דין של חמץ בכלל, זה דין של כמו כמשיב אבדה. כלומר, אתה צריך לדאוג לאותו יהודי שהפקיד אצלך, וזה הולך ללכת לו לאיבוד, כי זה יאסר עליו כחמץ שעבר עליו הפסח, ולכן אתה צריך לעזור לו. למכור את זה רגע לפני שזה נאסר. כן, רגע לפני שזה נאסר כמשיב אבדה, בסדר? ולכן זה נמצא בכלל ברמב"ם בהלכות שאלה ופיקדון, וגם בריף, כן, הבח מציין, או הבית יוסף אפילו, למה הפוסקים לא הביאו את זה? לא הביאו את זה בגלל שהם לא תפסו את זה בכלל כאיסור שקשור לדיני חמץ. עכשיו, גם אם תגיד שזה קשור לדיני חמץ, יכול להיות, וזה מה שאומר, כן, המגן אברהם, תראו, מגן אברהם מקור 9, אינו חייב באחריותו, אף על גב שהוא לא עובר עליו, מכל מקום יבערנו שלא יעבור עליו המפקיד. עכשיו, יכול להיות פה שזה לא רק דין של משיב אבדה, אתה יכול לדבר על דין ערבות, וזה קשור לשאלות האם ערבות גם מצוות לא תעשה, או מצוות תעשה וכולי, או עניין של, כן, או כמשיב אבדה, או ערבות, או, איזה עוד גדר מופיע, ראיתי לו פוסקים. בכל אופן, זה לא מצד זה שאתה עובר עליו, המצד זה שאתה מציל את חברך, עוזר לו לא לעבור עליו. מסייע אולי, גדר של מסייע, או לפני עיוור, כן, זה התכוון. זה חידוש באזרחים, כאן זה אזרחים מעט, זה לדעתי הדרך. שמה? לא לי כאן שיש מצב שבו לא רק אומרים זכין לאדם, אלא שבעצם זכין מאדם. כן, אחד המקומות שבו זה בא לידי ביטוי. הוא מוכר את זה בשביל לזכות אותו במצוות. יפה. בכל אופן ככה נראה שעולה מרוב הראשונים והאחרונים, אבל הגר"א חושב אחרת, והוא מבין כן, בוא נקרא את זה רגע בשורה אחת מתוך הביאור הגר"א, למדנו ממה שכתוב בגמרא, אבל אתה רואה של אחרים, והאין רש"י שם שפירש של אחרים אינו יהודי. כן, משהו בכל מקום משמע, דבשל ישראל אסור, מדלא כאמר אבל שאינו שלך, אתה רואה, והוקים שם ושלא קיבל אחריות, וכולי. כלומר, בעצם איך מפרש הגר"א שכל הדין שדיברנו עכשיו, שאתה לא עובר על חמץ שהוא לא שלך, חמץ שברשותך, אלא אם כן קיבלת עליו אחריות, דווקא של גוי. אבל אם זה של ישראל, אתה עובר עליו. עכשיו, למה? בוא ננסה גם לקחת את הבסיס כל מה שאמרנו עכשיו. קודם כל, אפשר לראות בזה נפקמינה נוספת לשאלה שדיברנו עליה. אם העניין של חמץ של אחרים זה מצד זה שזה לא שלך,
או שאתה עובר עליו כשקיבלת אחריות, כי זה שלך, אז אין סיבה להבחין, אתה לא מקבל אחריות, אז זה לא שלך, למה שתעבור עליו? אבל אם זה מצד זיקה נפשית, יכול להיות, זו סברה מחודשת, אבל יכול להיות, אולי אתה כיוונת לזה קודם משהו שאמרת, יכול להיות שבחמץ של ישראל, יש יותר זיקה. כלומר, חמץ של ישראל, אתה יותר... מה שקורה כל השנה, זה מה שניסיתי להגיד בהתחלה, שאמרת לי רגע את זה, בלי קשר לפסח, יש לנו איזושהי אחריות כלפי ממון של חברינו, כן, לישראל, שאמרת קודם. כן, לא קשור. כן, מדין... עזוב תעזוב עמו. נכון. כן. כן, יכול ללכת למקומות אחרים, שבהם ההיתר של חמץ של נוכרים קשור לחפץ של החמץ, הוא כמו שהוא לא יראה לחסר, הוא לחסר, ולא... אז יש בעצם בהגר"א 3 אפשרויות, אני חושב. אפשרות אחת, זה האפשרות הזאת, שעל בסיס הסברה שדיברנו קודם, שבחמץ של ישראל יש יותר זיקה, ולכן אתה עובר עליו, בחמץ של גוי יש פחות זיקה, ולכן כדי לייצר זיקה, צריך לקחת אחריות. ומה זה הזיקה הזאת? יכול להיות מה שאתה אמרת, או ניסוחים אחרים באזור הזה. אפשרות שנייה, אוקיי, שישראל לוקח יותר אחריות. אפשרות שנייה, שבאמת, מה שהרב אברהם אמר, זאת אומרת שמה? שבעצם, לפי הגר"א, מלכתחילה הוא בעצם הגר"א מפרש את הבבלי, כמו מה שראינו במחילתא דרעי, חוזרים למחילתא דרעי, שבעצם על מה עוברים? מספיק שזה נמצא ברשותך. מספיק שזה נמצא ברשותך, אתה עובר. לא משנה, של גוי, של ישראל, לא הנה של גוי, נמצא ברשותך, אתה עובר. אלא מה? כשהחמץ של גוי אתה לא עובר, לא בגלל שיש בעיה בזיקה שלך לחמץ, כי לא צריך זיקה שלך, זה נמצא ברשותך, אתה עובר. למה אתה לא עובר כשהחמץ של גוי? כי חמץ של גוי לא עוברים עליו. חמץ של גוי הוא לא חמץ. כי אפשר לומר, זה כמו הסוגיות שניכנס אליהן עוד מעט, החידוש של רבנו תם על חמץ ביטול לפני הפסח ואחרי הפסח, כמו שחמץ לפני הפסח, לפי חלק מהשיטות לפחות, הוא לא חמץ, אין לו דין של חמץ, יש לו דין של לחם. כשמגיע פסח, לחם הופך להיות חמץ. מתי? אצל יהודי. אצל יהודי, כשמגיע פסח, לחם הופך להיות חמץ. אבל אם החמץ של גוי, הלחם נשאר לחם, הוא בכלל לא חמץ. ולכן... אפשר גם לאכול את זה. מה? שגם יהיה אכילה, אבסורד האכילה של חי אתה אוכל, אבל אתה אוכל של אחרים של גבוה. בדיוק, זה יכול להגיע עד כדי כך אפילו לאכול. כלומר, חמץ של גוי הוא לא חמץ, ולכן, אבל תראו, לפי ההבנה הזאת, ולכן אני רוצה לדחות אותה ולהציע אפשרות שלישית בהגר"א, יצא חידוש מאוד גדול, שלא יודע, לא ראיתי, אולי מישהו אומר אותו, אבל חידוש ממש מרחיק לכת. לפי זה שוב, מה בעצם יוצא לפי הגר"א? שהסיבה לעבור זה בעצם העובדה שזה נמצא ברשות שלי, זה מספיק, כמו המחילתא דרעי. כל הסיבה שצריך זיקה של ישראל על ידי זה שנקבל אחריות, לא כי אני צריך זיקה לחמץ, כי צריך זיקה של ישראל לחמץ. כדי שזה יוגדר חמץ. אבל לפי זה, אם יש חמץ ברשות שלי, שישראל אחר לוקח עליו אחריות, אני עובר עליו. זה עדיין, זה מוגדר חמץ. זה מוגדר חמץ. כלומר, אם כל זיק... יכול להיות שזה עדיין? כלומר, החמץ שאני לוקח עליו אחריות, זה לא שמי שעובר עליו זה מי שלוקח עליו אחריות, אלא מי שעובר זה מי שזה נמצא ברשות שלו. למה אני צריך שיקחו עליו אחריות כדי לייצר זיקה של ישראל? אז גם אם פלוני אחר, ישראל אחר ייקח. אם אני מוכר את חמצי אפילו לגוי, אבל הוא נמצא ברשותי. לא, אם אתה מוכר לגוי, זה של גוי. אז מה? אז החמץ של גוי, לא עוברים עליו. אבל עדיין הוא נמצא ברשותי. לא, אבל לא לקחת עליו אחריות. אמרנו שרשות זה לא מייצר זיקה. חמץ של גוי לא עוברים עליו, אבל צריך זיקה יותר גדולה מאשר רשותי, צריך זיקה של אחריות. טוב, לכן, בגלל הדבר הזה, או בכלל, אני רוצה להציע אפשרות שלישית, ואז אני רוצה לסגור את זה רגע עם הבג"ץ, ואני אקח פה עוד איזה 2 דקות. אפשרות שלישית שאומר אותה פני יהושע. אומר אותה פני יהושע, דבר מאוד פשוט, הוא גם כן חוזר למחילתא דרעי, ראינו במחילתא דרעי, למה אתה לא עובר על חמץ של גוי שנמצא ברשותך? כי אתה לא יכול לבערו, נכון? אתה לא יכול לבערו. אז אומר הפני יהושע, מתי אתה לא יכול לבערו? דווקא כשזה חמץ של גוי. חמץ של גוי אתה לא יכול לבער, למה? זה הקניין שלו. הוא לא אינם ברשותו של אדם, כלומר זה לא מופקע, אין הפקעה, שזה לא איסור הנאה שזה מופקע מבעלותו. זה רכוש של גוי, אסור לך, יש איסור גזל. אתה לא יכול לבאר, ולכן אתה לא עובר עליו. אבל חמץ של ישראל, שהכתוב הפקיע אותו, הוא איסור הנאה, והוא לא ברשותו של אדם, אז מותר לך לבאר אותו, ולכן אתה צריך לבאר אותו. עכשיו, מתוך הגדר הזה, אני חושב שזה עכשיו, עכשיו אני חוזר לרבנות הראשית. אני חושב שחמץ של הפקר אסור. זה די יחסית נידחת. כן. אז רק אומר, שהקנה יהושע, באמת היסוד שלו, זה נכון שהיסוד שלו יכול להסביר גם את הגר"א. הוא מסביר את הגר"א, הוא לא אומר את זה בהגר"א, הוא אומר את זה הוא מייחס את שיטת הגר"א לרש"י שעוברים רק על חמץ של... נכון, אבל הקנה יהושע, הנפקא מינה שיוצאת ממנו זה שגם עוברים גם על חמץ של הפקר, בגלל שאפשר לבאר. וזו עמדה לא רווחת. כן.
אז לכן יותר נוח להסביר את הגר"א. אוקיי, אבל אני רוצה ללכת רגע עם הפני יהושע, גם עם הפני יהושע של ההפקר הזה, ועם זה ללכת לבג"ץ ולומר, אני רוצה להספיק לומר שתי אמירות, ועם זה לסיים, אל תעצרו, כי זה כבר הזמן שלכם. הפני יהושע אומר שהסיבה, הוא אומר שאני צריך לקחת אחריות בגלל שיש, בגלל שאתה יכול. אפילו שזה הפקר, יכול לבארו. בגלל שאתה יכול לבארו. בגוי אתה לא עובר כי אתה לא יכול לבאר, בישראל אתה יכול לבאר, כי בעצם זה מופקר, בעצם כל חמץ של ישראל הוא בעצם הפקר, כי כתוב הוציאה מרשותו, ולכן אתה יכול לבאר ולכן אתה צריך. במילים אחרות, וזה קשור למה שהרב מתי אמר קודם, אם אתה יכול לבאר, אתה צריך לבאר, ואתה עובר על זה על בל יראה ובל ימצא, בגלל הזיקה הזאת בין יכולת הביאור לבין בל יראה ובל ימצא, ואם אתה לא יכול לבאר כמו שגוי, אז אתה גם לא עובר על זה. עכשיו, מה יוצא מזה? עכשיו, בעצם, מה שהרבנות הצבאית בדברי התשובה שלה, בעתירה לבג"ץ, היא טוענת שכל חמץ שנמצא במרחב של האדם, הוא יכול לעבור עליו בגלל שיטת הגר"א, שזה חמץ של ישראל, וכל מה שנאמר שאתה לא עובר עליו, לא לקחת עליו אחריות, זה חמץ של גוי, אבל חמץ של ישראל אתה עובר עליו, ולכן זה בעיה, ולכן אסור לאפשר. עכשיו, מרגע שהבג"ץ הזה נדחה, והתקבל חוק שאומר שאסור להכניס חמץ לבסיסים, יוצא מזה, כלומר ככה, אם היה מותר להכניס חמץ לבסיסים, אז אתה לא יכול לבאר אותו, ולכן אתה עובר עליו. אם זה הרב יעקב אריאל יש לו מאמר שהוא לא מדבר על חמץ לבסיסים, הוא מדבר באופן כללי, המצב של היום, המצב של היום שלפי חוקי המדינה, כן, אסור לך לבאר חמץ של ישראל, אז גם לפי הגר"א אתה לא תעבור עליו. כלומר, מה שאני אומר, ברגע שאתה יוצר נורמה, שאסור להכניס חמץ לבסיס, המרחב הזה הוא באמת מרחב נורמטיבית, אסור לי שיהיה בו חמץ, אז יש לי אחריות לאכוף את האיסור הזה. א', לא בטוח שאתה לא יכול, מה זה לבאר, אם אני מפקיע את זה מחוץ לרשות? אם אתה עכשיו הולך אם זה נמצא בחדר שלי, נגיד שהרבנות צודקת שזה נחשב הרשות שלי, זה נמצא בחדר, ואני יכול להגיש תלונה ויוציאו את זה, לא משנה אם יבארו את זה, או אם יזרקו את זה, זה נמצא ברשות שלי, ויש לי אפשרות אפקטיבית לבאר את זה. אז בעצם, מה שאני רוצה לטעון שברמה ההלכתית הפורמלית, העמדה של הרבנות הצבאית, והמסקנה גם שהתקבלה בעצם של הבג"ץ, המציאות הנורמטיבית הקיימת, היא מחמירה היא מייצרת בעיה הלכתית, היא מחמירה את הבעיה ההלכתית. אם היה המציאות החוקית, שאסור, שחמץ שלו, זה בעצם במובן הזה, ישראל יהודי חילוני, שמחזיק חמץ, ויש לו גיבוי של החוק, וזה החוק הנוהג, הוא יכול ללכת ולתבוע, אז אני לא יכול לבאר את זה, ולכן אני פטור. מרגע שאתה אומר שאני יכול לבאר, כלומר החוק בצד שלי ולא בצד שלו, אז אני חייב לבאר. לפחות זה מסקנה, ולכן ברמה ההלכתית הפורמלית אני חושב שהעמדה פה היא לא רק שלא נכונה, היא אפילו מייצרת בעיה הלכתית גדולה יותר מאשר אם המצב ההלכתי היה אחר. ועכשיו אני ממש רוצה לסיים רק במה שהתחלתי, עם הבל יראה ובל ימצא. רק דבר אחד לא הלכת, שיש אפשרות או פריבילגיה להתיר את זה בלי זה, וזה שזה לא רשותך, זה לא רשות שלך. סיטואציה שכאילו, כגוף, הרבנות הצבאית יכולה להגיד, אני מוכנה לנורמה אחרת, וכאן אני לא בטוח שזה נכון. כי זה רשות צבאית. ולהגיד אני לוקח צעד אחורה, אני לא בטוח שזה... זה רשות גם לי. אז אוקיי, יפה. אז זה קשור... מעניין, אתה אומר את זה אפילו ממש בגדרים של זה. אני אומר, אם אני חוזר לפשט, תחזרו רגע לפרק י"ג, ואני מצטער על זה שאני לוקח לכם עוד כמה דקות, אני ממש מסיים עם זה. עוד רובד של הבדל בין פרק י"ב ופרק י"ג, פרק י"ב הוא פרק שתשימו לב, הכל פה מנוסח בלשון רבים. בלשון רבים זה אומר שזה פונה לפרטים. פרק י"ג הוא פרק שמנוסח בלשון יחיד, אבל ברור מההקשר של פרק י"ג, שזה לא לשון יחיד שפונה לכל פרט, אלא לשון יחיד שפונה לעם. תסתכלו בפרק פסוק ה', והיה כי יביאך השם אל ארץ הכנענים, איזה יביאך? זה לא אותך, זה את העם, כן? הישות הלאומית היא, עם ישראל הוא בלשון יחיד, יביאך השם אל ארץ הכנעני, אשר נשבע לאבותיך לתת לך, ארץ זבת חלב ודבש, ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה, מצות יאכל את 7 הימים, ולא יראה לך חמץ, ולא יראה לך שאור, בכל גבוליך. כלומר, זה מצווה על הכלל. עכשיו, כל ההקשר של ארץ ישראל. פרק י"ב, הוא היה פרק לפני היציאה, בדיוק. פרק י"ב הוא פרק של לפני יציאה ממצרים. לפני יציאה ממצרים, כל האופק שאתה רואה, זה אופק שנהיה בני חורין. אז אין לך עדיין מושג של ריבונות. יש לך מושג של בית, אז לא יימצא בבתיכם.
כלומר האופק היחיד של החירות זה שיש בית יהודי, אבל אחרי יציאה ממצרים, ואנחנו לא בשיעבוד, אז אנחנו עם האופק לחלום הבא, החלום הבא זה הגעה לארץ, הגעה לארץ זה כבר יצירה של ספירה ציבורית, ובל יראה לך חמץ, זה לא יראה לך חמץ, זה בספירה הציבורית, ולכן זה בכל גבוליך, ולכן אני חושב שברמה המהותית הזאת, אני חושב שהרבנות הצבאית מאוד צודקת, אתה אפילו הכנסת את זה לתוך תפיסה הלכתית של האחריות על הרשות, ואני חושב שזה גם ההבדל היסודי בין חמץ לבסיסים, לבין חמץ, כלומר אני רוצה ללמד זכות על בג"ץ, על שני הבג"צים, חמץ של בתי חולים, אמנם גם בית חולים זה ישות ציבורית, אבל זה באופן מובהק, זה ספירה ציבורית שנועדה לשרת את היחיד. כל המהות של בית חולים זה להפך, היחיד נמצא ברמה הכי נמוכה של תפקוד, בסדר, אם תרצו, אדם שנמצא בבית חולים זה בקצה השני, אנחנו לצערנו חווים כל הזמן את המעברים האלה, בין אדם שנמצא כחייל בחזית, לבין אדם שנמצא מאושפז בבית חולים. אבל זה שני קצוות. אדם שנמצא מאושפז בבית חולים זה הציבור מתגייס למען היחיד. צבא זה היחיד מתגייס למען הציבור. כלומר, מרחב צבאי הוא מרחב של ספירה ציבורית מובהקת. אם יש ספירה ציבורית, זה בבסיס צבאי. לכן אם יש יסוד, ולא יראה לך חמץ, שזה מייצר איזושהי נורמה בספירה הציבורית, זה מאוד הגיוני שהוא יתיישם בהקשר של בסיס צבאי. ולעומת זאת, בבית חולים יש לפחות סיבה חשובה לומר את הדבר ההפוך, שזה ספירה של יחיד, ולכן מה שחשוב זה יותר האחריות, ואז להכניס יותר את הסברה שאמרנו קודם, שאם נגיד שגם בבית חולים יש איסור להכניס חמץ, אז אתה יוצר חומרה על היחידים שנמצאים שם, שיש להם איזושהי אחריות גם על החמץ שנמצא בסביבם, ולא רק על החמץ שלהם, ולכן, אמנם יצאו מהבג"ץ הזה הקודם הרבה דברים, אבל יכול להיות שמתוך המכלול של הניתוח של הסוגיה, יכול להיות שיש אפילו היגיון הלכתי, או לפחות מטה הלכתי, להבחנה הזאת שבין החמץ בבתי חולים ובין החמץ בבסיסים צבאיים, ונעצור כאן. ברוכים תהיו.